ראשון הדוברים הוא גדעון הרשר מארגון הג'וינט העולמי ובין מקימי הכפר. הוא ידבר על אן, בעלת החזון המהפכנית, הפילנטרופית והאימא של האלפים. גדעון, בבקשה. תודה, בוקר טוב לכולם. לפני שאני פותח בצורה יותר רשמית, כשאני יושב בקהל וצופה בסרט, ואלה שישבו איתי, אנחנו לא יכולנו לא להכיר בעובדה מאוד מאוד בלתי נתפסת, והיא ששתי המנהיגות של הכפר כבר לא בעולם הזה. כן, היום אני אדבר על אן כמנהיגה, ולפני שאני פותח צוהר לתוך החיים של אן, חשוב לי להזכיר מנכ"לית הראשונה, סיפה, שעמדה זו ליד זו מספר פעמים בסרט, ששתיהן איתי כרגע. אוקיי. אני רוצה לחלק את כמה מילים שלי לשלושה חלקים. החלק הראשון הוא באמת אן והנרטיב היהודי שלה, שהוא מרתק והוא מורכב והוא יפה. חלק השני זה הבראשית של הכפר. באמת, מה היו בשיחות הראשונות סביב הנושא של הקמת כפר נוער ליתומי רצח עם ברואנדה? וחלק השלישי הוא המורשת שאן השאירה עד יום זה. אלה היעדים שלי. והיום אני עומד כאן באמת לא כמקים, בין מקימי הכפר, אבל באמת בין חולמי הכפר. זה בעצם היה התפקיד העיקרי שלי. אני עובד בארגון הג'וינט העולמי, כמו שהפרופסור הזכיר. האמת, אבל רוב העבודה שלי סביב היוזמה הזאת היה באמת בהתנדבות, ורק לאחר מכן הג'וינט כארגון הומניטרי נכנס לעניין. אני מרגיש שאן בא לעולם הזה באמת לכמה סיבות שהוזכרו בסרט, תיקון, אם זה לב או עולם, אבל כנראה היה סוג של unfinished business, סוג של עסק לא גמור. אן הייתה היהודייה החדשה, קראתי לה, כי היא הגדירה מחדש את גבולות האחריות של היהודי. עניי עירך קודמים, אן הגדירה מחדש מה זה עיר, זה הפך להיות עולם. קודם היא הפכה את הסדר המסורתי מי בא קודם, ועוני. היא הגדירה מחדש עניי עירך קודמים, וכתוצאה שינתה את העולם והקימה מודל לשאר אומות. בשביל אן, השואה לא היה נקודה סופית, אלא נקודת התחלה. מה הכוונה? היא כל הזמן דיברה על זה שאנחנו לא יכולים לעצור בזה שנספו 6 מיליון, כי איזה נרטיב נוראי. אנחנו רוצים להשלים את הנרטיב הזה ולעשות משהו טוב בעולם. וזה היה בכלל לפני, בכלל הרעיון של הקמת כפר נוער. הכרתי את אן בשנת 2005, כאשר היא פעלה באופן קיצוני כפילנתרופית, גם בבית בארצות הברית וגם בישראל. כמה דוגמאות. עזרה לבגרויות ליוצאי אתיופיה. תוכניות לקשישים גם בישראל וגם מחוץ לה. קידום דו-שיח בין ערבים ליהודים. ובין היתר, תוכנית מרהיבה בשם קולות מוסרים, Moral Voices,
שהיא בעצם פיתחה והכניסה לתוך בתי הלל, מוקדים יהודיים בקמפוסים שונים ברחבי ארצות הברית. הרעיון היה בעצם מה קורה כשאתה לוקח בית יהודי ומשלב לתוכו קולות לא יהודים מוסרים. ומה שקורה הוא, יש טשטוש מוחלט בין מה זה יהודי ומה זה לא. פתאום הסטודנט היהודי, ואגב הלא יהודי, נכנס לבית הלל ולא מצליח להבין מי זה הקול המוסרי הלא יהודי הזה, ואיך הוא בעצם מדבר לתוך הנרטיב היהודי. ושם אנ הזמינה בטופס יוניברסיטי פאול רוסס אבגיניה, שבעלה של אנ שיושב איתנו היום, סף מרן, שאל שאלה תמימה היום, מה הם הצרכים הכי רציניים הגדולים ברואנדה, והוא נתן את הנתונים המפחידים כל כך. 12% מכלל האוכלוסייה הם יתומים, 1,200,000 יתומים, שזה בעצם, זה בעצם העתיד, זה לא סתם מספר, זה העתיד של המדינה, שכרגע יש להם פחות או יותר שלוש אפשרויות. אחד, משהו שנקרא child-led households, שזה מבנים שמנוהלים על ידי ילדים. מספר שתיים, בית יתומים, שזה פחות או יותר סוג של מפעל, איפה של מלבישים, אולי במצב הטוב, מחנכים אולי במצב הטוב, מאכילים אולי במצב הטוב, ודוחפים החוצה. ואפשרות השלישית זה כלום, להיות לבד ברחוב. ואז האסימון נפל, ושוב פעם, הטשטוש המבריק הזה, שאן חיה לפיו, הטשטוש עלה. איפה בנרטיב שלי יש לי מוצר, יש לי ניסיון וחוויה של הצלחה כתוצאה מטרגדיה. וכאן במדינת ישראל, כמו שלמדתם או ידעתם כבר מהסרט, יש את הדוגמה, את המודל של כפרי נוער, שהמודל הוקם באפר השואה לניצולי השואה. מיד החיבור נעשה, והדיון התחיל עם דוקטור חיים פרי, מנהל המיתוס, המיתולוגי של כפר נוער ימין אורד. אני רוצה לספר לכם על רגע מאוד מאוד משמעותי שקרה ברואנדה. באחד הסיורים הראשונים שלי ושל אן, נפגשנו עם אדם שהיה בסרט, ז'אן פייר. ז'אן פייר, ניצול רצח עם, לקח אותנו לכפר שלו. שם הוא הצביע על קבר אחים והסביר לנו שאבא שלו נמצא שם. אבא שלו, אם לא הבנתם מהסרט, אבא שלו היה מנהל בית ספר גדול, ענק, והוא הכניס לתוך בית הספר שלו גם אלה שלא יכלו לשלם. אותם אלה שלא יכלו לשלם באו אליו והסבירו לו שמחר אין ברירה, נצטרך לשחוט אותך. הוא היה אדם גבוה, וז'אן פייר הסביר בדיוק מה קרה לאבא שלו ואיך הוא, לא אבא שלו, איך ז'אן פייר נוצל. אמרתי לו, תקשיב ז'אן פייר, אתה לא חייב להמשיך עם הפירוטים האלה, עם הפרטים, אנחנו מבינים שזה כואב. ואני מצטט, גדעון ואן, זה לא הסיפור שלי, זה לא הסיפור שלי, זה הסיפור שלך ושלך. כי הייתם עבדים במצרים, מגירושי ספרד ואפר באושוויץ, וכי אתם בני חורין היום, אתם אנחנו ואנחנו אתם. ושם היה הטשטוש המושלם, שם זה היה. הוא דפק לגמרי, אם אפשר להגיד, באוניברסיטה, את הנרטיב היהודי. ושם יצאנו לדרך.
אני עובר לשלב, לחלק השני. למידה רצינית עם ימין אורד, והצעת חיינו, הצעה מבריקה שהציע חיים פרי, בקשר למי בעצם יהיו שליחי כפרי הנוער ברואנדה. והוא הציע רעיון לאן? לנצל את המשאב היקר כל כך של בוגרי כפרי נוער, יוצאי אתיופיה, כרוח הכפר, כשליחי הכפר, ואני זכיתי ללוות אחת המשלחות שבאמת עסקו בפגישות מאוד רציניות וראשוניות עם הממשלה, עם עוסקי בתחום של יתומים. ככה לצטט באופן חופשי את חיים פרי. מה קורה כשאתה לוקח עולים מאתיופיה כאשר הקליטה שלהם בארץ לא הייתה קלה במיוחד? ואפשר להגיד שהייתה סוג של קליטה כזאת, אני קולט אותך, אני קולט אותך. ואתה מאזן את הידיים האלה. אתה שולח אותם כשליחים לתקן עולם, והם עולים שוב, אבל הפעם עם ראש מורם מאוד למעלה כמתקני עולם. חזון אדיר, אני רק רוצה להצביע על יששכר מקונן שכאן איתנו, שהיה בין מובילי הקבוצה הראשונה של בוגרי כפר הנוער יוצאי אתיופיה. אני לא אתעסק יותר מדי בתיקון עולם ותיקון הלב, כי אני מאמין שאחרים כן ידברו על זה. אני כן רוצה להגיד שבמילה תיקון יש את המילה תקן. תקן שמתייחס לאיכות המורבות, לאיכות העניין, ופה אן עסקה בתקן הכי גבוה. הושיט היד למשאבים הכי רצינים שיש במדינת ישראל ובחוויה היהודית כדי לעצה את המומחיות הזאת לרואנדה. מורשת, ואז אני אסיים. הילדים בכפר כתבו שיר לאן, ואני אף לא שמעתי אותו, ואתמול קיבלתי אותו, והשיר מתחיל עם הקול הייחודי של אן, והיא אומרת את המילים האלה, ואלה המילים שהיא אמרה לבוגרים הראשונים, graduates, למסיימי הכפר הראשונים. אני מצטט. לכו לכם מהכפר ותמשיכו לחולל שינוי בחייהם של אנשים סביבכם. שתפו את מה שלמדתם עם אלה בעלי פחות מזל מאשר לכם. תמיד עזרו לאנשים במצוקה. תמיד עמדו על מה שאתם מאמינים בו ושאתם יודעים בלבכם שזה צודק. בוא נשמע תגובה. תגובה מאחד הבוגרים הראשונים, אינוסנט, שמו, או שהוא אהב להגיד אני לא אשם. והוא כתב שיר אחרי פטירתה של אן. לא עוד דמעות יזרמו על פנינו. סליחה, זה לא מתחיל ככה. זה מתחיל, אנחנו הדם החדש. לא אדם, אנחנו הדם החדש. לא עוד דמעות יזרמו על פנינו. לא עוד חיים כואבים יהיו שם יותר. לא עוד יתומים יסבלו בכל מקרה. לא עוד עבדים של עוני במדינה שלנו, מכיוון שאנחנו הדם החדש. אנו הדם החדש, כן, אנחנו יכולים. רואנדה היא לא מקום שבו עוני, בהירות וצער תמיד חייב להיות. זה מקום שבו פתרונות נעשים, איפה שהגיבורים נולדים, והמקום שבו מנהיגות טובה היא תמיד המראה למדינות אחרות. אנו הדם החדש. אנחנו התקווה של המדינה שלנו. לא נולדנו לסבול ולבכות. נולדנו כדי לעשות שינוי ולהקריב את חיינו במידת הצורך. הם יכולים לקרוא לנו נחותים,
אבל התוצאות שלנו מראות שאנחנו מעולים. איבדנו יותר ממיליון גיבורים רואנדים. חלק מהמדינות אף פעם לא מאמינות בזה. אבל לא אכפת לנו איך מסתכלים עלינו אנשים אחרים. מפני שלנו חשוב מי אנחנו לעצמנו. לא בגלל שאנחנו אנוכיים, אלא משום שיש אנשים שלא מבינים את ההיסטוריה ואת כבודנו. זה יתום רצח עם, יתום רצח עם שכותב את השיר הזה. אנחנו במסע ללא קלסטרופוביה, הידיים שלנו מחוברות כמו מגנטים. המטרה המשותפת שלנו היא לעצב מחדש את מדינתנו. אנחנו היזמים, עוני לא יותר, עברנו דרך תלאות ונסיבות רבות. אנחנו לא מעוניינים בבעיות הרואנדיות, מכיוון שאנחנו עסוקים מאוד למצוא פתרונות לבעיות אלה. רק שתבינו משפט אחד, כשאנחנו כן מדברים על תורה חינוכית של כפר נוער, היא מבוססת על כך שאם אתה לא מכיר ב ומרפא את העבר, יהיה מאוד קשה להיות נוכח בהווה ובכלל לחלום על העתיד. יש פה חלומות בתוך השיר הזה. עכשיו הוא פונה לאן. שלום אמא גדולה, אן היימן. את עומדת כמו גבר. את מדברת כמו נשיא. את מגינה כמו אדם מלכותי. את מחייכת כמו מלאך. באמת מגיע לך להיות גיבורה. אני קורא לך חיילת. המדינה שלנו לא צומחת במקרה. זה דרך הרוח של עבודה קשה. אנחנו אף פעם לא יושבים ומבקשים. אנחנו חולמים ועושים. אנו מחויבים להתפתחות מתקדמת ולהיראות ולהראות לעולם שאנחנו יכולים. במקרה השמיעו שיר של לנרד כהן, ואני רוצה לצטט עוד שני משפטים של לנרד כהן. משפט הראשון באנגלית, There is a crack in everything. יש סדק בכל דבר. And that's how the light gets in. וכך האור חודר פנימה. And was the light. תודה. שמתם לב אולי שהשם אן מוכל בביטוי עניי עירך קודמים. וללא ספק במקרה הזה עירה של אן הוא העולם, האדם. תודה רבה גדעון על הדברים המאוד מרגשים שלך.